לילדים שאוהבים ריקודים סלוניים. מאות בני 9 עד 15 התחרו השבוע על הזכות לזכות במלגה שתאפשר להם רק לרקוד עוד. יעל אודם הייתה בתחרות. אני אלין, אני אלדר, ואנחנו רוקדים ביחד 4.5 שנים. 5, 6, 7, 8, 150 זוגות רקדנים הגיעו בערב החג לאודישנים בכפר המכבייה. אודישנים שאם יעברו אותם, יבטיחו ל35 מהם מלגה כספית שתאפשר להמשיך ולקרוע, באלגנטיות כמובן, את רחבות הריקודים. אנחנו מקבלים 30,000 שקל, ואם תוך 3 חודשים אנחנו משתפרים, אנחנו מקבלים עוד 86,000. ענף הריקודים הסלוניים והספורט הזה הוא ספורט יפה, נוצץ, מהמם, אבל גם מאוד מאוד יקר. סמלה בסדר גודל שנערה צריכה לבוש לתחרות, יכולה לעלות לה $1,000 עד $4,000. כ-1,200 תלמידים לומדים ריקודים סלוניים ב50 בתי ספר ברחבי הארץ. אם יזכו במלגה, יקבלו תמיכה מקצועית שבעזרתה יגיעו לאליפויות הגדולות בחול. אני אישית מסתובבת עם אלין כבר מגיל 6 בתחרויות, כל מיני ערים בארץ. פעם בחודש, לפעמים פעמיים בחודש יוצאים לתחרות בשבת. הכל בשביל הילדים. עוד אודישן ועוד ריקוד. 91. זוג מספר 91. קלאסי ולטיני וברודווי סטייל, השופטים כולם מחול מחלקים ציונים, ועכשיו מחכים לתוצאות. היה ממש טוב, אבל צריך עוד לעבוד על... שצריך עוד להחזיק מסגרת, לנוע עם הברכיים. אוקיי, אנחנו עוד מעט יהיו לנו את התוצאות. איפה התוצאות? איזה מספר הייתם? אלין ואלדר חוזרים לאשקלון מאושרים, עכשיו הם יכולים להמשיך ולרקוד כל הדרך, בינתיים יש מספיק כסף בבנק. זה ריקוד הניצחון!